אחים בפניהם אמרו, אם לפניך הגון, לפניהם אנחנו שכן, אין כמוהו. טוב, הוא החזיק את השיעור הזה 30 שנה, כמו נאמר. אבל בפעם לפעמים נוסע למקום אחר בשביל את השיעורים. בגילו היה לו שיעור קבוע, קודם שנשכי בערב, הלכות וגדות. הם קרב אותם לתורה. כל ביניהם תלמידי חכמים. כל ביניהם שלמדו אצלו, כולם. כן, לא, החור מאוד היה מעניך, מנהיב אותם על התורה. היו שמו את ביניהם, מפורטסים, מחברי ספרים, והמציא לקבל הסכמות. כן, נו תלמידי חכמים. זה מה שהוא לוקח איתו. עדיין. הם מנביאים לאדם. לא בנים זרות ומגניות ולא כסף. בדרכך תרחי אותך. בשכבך תשמור עליך. בקיצור שלי תשחיך עליך. כמענה מבר חיים. זה מתים. זאת נחמתי בעוני, זה הנחמה שלנו. בעניו כל התלמידי החכמים, כולם לומדים תורה, מרביצים תורה, ברוך. מה אדם מבקש יותר מזה? תודה לקדוש ברוך הוא. מה אשיב להשם? כל תגמולו יהיה עליי. אני השתבחתי ממנו. רבה תורה בישראל. וכל אלה שהם חושבים על נוראה, אפיר רפיעתם, כן מחשיב אותם, ידכא אותנו, להמשיך ולמוד התורה. ויסייע כל עמך ישראל, ודעי שמיך, למדי תורתך לשמה. ודעי שמיך, ודעי אמן. ודעי שמיך, ודעי שמיך, עוד לפני, ידעו תשכח בפי זרעו. האדמו"ר אומר שיודעי שמך זה לפני לומדי תורתך לשמה. שבח שמו.